עוד? איזה כיף. אוי, איזה כיף. היה לי עמוד. היית עדין איתי. אתה יודע מה חשבתי? שאנחנו צריכים לעשות צבא על הילדים. עשינו סיני, ואיך את מרגישה? שכלה, כותרות. סטייל. איזה שיר! לילדים. יאללה, ילדים מוכנים? אין ילדים. סתם, אני מתגעגעת עליהם כבר. ויצאתי לחפש מעט שלום, ולא היה מלאך ולא היה שלום, הוא מזמן הלך ואני מחלום. הוא פשוט חיבה את המזגן, חיבה את האוטו, והוא הלך, והוא לא אמר לכמה זמן הוא הולך, איפה הוא הולך. ברוכה הבאה לסיני. הנה חמור אקראי. הסיבה שחיכינו זה כי בעצם הם חיכו שהמשטרה תלווה אותנו. כי יש פה דאעש שהולכים לערוף לנו את הראש. הוא אמר לך שאין פה דאעש, למה אתה אומר יש דאעש? הלוואי שיראו עליי דאעש ונגמור עם זה. לא יראו עלינו אותי. נכון, שכחתי. הם לא היו מתפרסמים אם זו הייתה השיטה שלהם. נכון. خلوا بس يفك عني ولا يقرب بعد مني طموح بهذا جنني يا رب شلون نسيانا. אנחנו ישנים פה, מגבת כחולה, וזה בערך הכל. זהו. יש הרבה מאוד דגים במים, מאוד צבעוניים ומיוחדים, וזהו. זה הסרט הכי משעמם בעולם, אני מצלמת אותו כדי להוכיח לעצמי שאני קיים. בואי נמלט מן הערים, אלה הערים ומן הערים. בואי נמלט מן האספלט ומן הערים המקומטות. אנחנו נמצאים בצ'רנוביל של סיני. ממש צ'רנוביל. פתח פרש מהחיים הרגילים והקים פה קרטל. אני מרגישה שתנורים מלטפים אותי. בתוך שיער. מלבש בתוך פן. יכול להיות שהשיער שלי אבל יראה מדהים אחרי שהוא יתייבש. טוב. כלום. משהו באוויר ואת משערת שזהו חלק מהיופי של הסוף. יש לו כוח ובושך מה זה? מה את אומרת? תראי את האין סוף. מה את אומרת על היום הראשון שלך בסיני בחיים? בסדר, לא צריך לברוח לי, זה לא פרסום. ליי. כותבת את האוכל של היום. כל יום היא ממציאה. מה אוכלים? נכון? היום אנחנו אמורים לצאת לאיזשהו טיולוני, אז כנראה מרוב הסטרס שאנחנו יוצאים מהקמפ. התעוררתי ב-6 בבוקר, וזהו, אני מחכה לכולם שיקומו, כי אני רוצה את הנס קפה עם החלב העמית שלי. זהו, יש לי עכשיו לחכות איזה שעתיים עד שיפתח יקום, וישמוע שיש דולפינים ב-7 בבוקר. זה הגרמני שהמקום שלו. אז אנחנו אוכלים. אוכל? ארוחה טלפונית. אני הייתי רוצה לדבר על משהו שלא מדברים בו בזמן ארוחה. קקה? צועה? אני אגיד לך שם. הייתי בפריז וגם ברומא, כמובן בארץ האסלות שהיא יפן, וכאן לראשונה בחיי בסיני השתמשתי
בבידה, ואני חושבת שהאנושות עשתה פנייה לא נכונה עם הסיפור הזה של הנייר טואלט. כן, פלוס בבוקר, כפי שחשדתי, זה כן קריר, אבל זה עדיין מאוד נעים. זה כל כך נעים שכאילו אני יכולתי להשתמש בבידה רבות, כאילו פשוט לשבת ולבדה, ולבדה. קוראים זה אוננות לדעתי. למה כל השנים האלה כל כך פחדתי מבידה? זה תמיד נראה לי כמו משהו מטונף. כאילו זרם של מים, איך. כאילו את חושבת שהאסלה משפריצה עליך. אני לא רוצה שהאסלה תשפריץ עליי, אבל זאת מחשבה לא נכונה. זה באמת נעים בידה. זה באמת מנקה יותר טוב, לא צריך כל פעם לשרוד את עצמך. זה לא שזה מכאן. זה מכאן. אין על בידה. טוב, אז אני צריכה עכשיו לבחור. You said this is 20? This is 20. Wait. אוקיי, תמורה נגיד גלביה. תמורה גלביה. שלמתי לה פי טריליון ממה שהיא רצתה. מה אכפת לי, אלוהים? הייתי קונה את זה בבית, הייתי קונה שקית מישמשים. שיהיה לה לבריאות, שתאכיל את הילדים. He's asking, would you like that you just leave it in the front and then they give it to you at the end? Perfect, thank you. אנחנו יוצאים לטיולוני בווישוואש. עבדי ווישוואש. אתה הולך להחליף ספר שאתה לא מרוצה ממנו? חברתנו מגרמניה צועדת בנעלי הליכה. אני בנעליים משופרה. שופרה עם הנעליים האלה שורדים. השטג שופרה לא ממומן. בנו את זה לגמלים? הגמלים בנו את זה. הגמלים בנו את זה? זה של הגמלים, היום עשינו דרך של הגמלים. אני קופצת שנייה להביא לוחות הברית. אני כבר חוזרת. תכוננו כי יהיו הפתעות. זה על וידאו? כן. אני מנהלי שופרה. שופרה לא ממומן. שופרה. יפה, שיראו לך את הטוסי גם? יפה. תמיד לפני שאנחנו יוצאים, אני תמיד אומרת, יו, איך אנחנו עושים את זה? אנחנו משאירים ילד, משאירים ילדה, ואז 10 דקות אחרי אני כזה, פו-פו! אני לא מתגעגעת אף פעם. אני מתגעגעת 5 דקות לפני שאני בבית. שאני יודעת שאני הולכת לראות. טוב, דניאל, זה הזמן להגיד לך שאנחנו מצלמים בדרך כלל סרטונים שעולים לרשת, אז את החלק הזה אנחנו נצנזר. וואה, הגענו לשלולית. יאללה, שלוליתי. טוב, יפתח, כל ההליכה הזאת הייתה כדי שתהיה לי תמונה לאינסטגרם. וככה ילדים, אבא איבד את התנועה ברגליים. אוי, באיזה סתומה. הייתי עסוקה בלהסתכל ופספסתי את הקפיצה. דיווח, מה הטמפרטורה? טוב, עכשיו עושים את הבדיקת קורונה השנייה במספר. זה הרוח. שיעור לי דם שלנו. אוקיי, that's my brain. You put it deep. אוי, צריך לדעת. כן, גברתי. מה? בסדר, מה אתה רוצה שאני אגיד? שהמזימה עבדה. כן? מזימה עבדה. זה נחמד.